היי, אני לנה מיינארט, ואם היה לי אייפון 100% שלא הייתי מנסה לפוצץ אותו. למשל, אתם יודעים מה יקרה לאייפון שלכם אם לשים אותו בארגז עם חזיזים? ואחרי זה כמובן להדליק אותם? כלום! לא יקרה לו כלום! כי זה בעצם מה שמוכיח הניסוי הזה. כן, ליוטיובר אחד עלה רעיון ממש מקורי בראש. הוא החליט לקנות את האייפון האחרון, ונגיד להתעלל בו כמו שצריך. אז יחד עם האייפון הוא קנה גם אקווריום, וכמה מאוד חזיזים. שם את כל זה ביחד, כיוון מצלמה, כי הוא לא אידיוט כמובן. הוא לא הולך סתם להרוס את הפלאפון ולא להראות את זה לאף אחד. וגם כל יוטיובר יודע שהגזמה כזאת תאסוף הרבה צפיות. אז הוא שם את כל זה באקווריום, כיוון מצלמה, ואחרי 1,000 פיצוצים הוא הוציא מהאפר את האייפון, ניקה אותו קצת והמשיך להשתמש בו. אז לא סתם אומרים שהאייפונים הם פלאפונים די חזקים. אבל יש לי הרגשה שזה יכול להיות פייק. כי אתם יודעים, בעריכה אפשר לעשות קסם. אף אחד לא ידע אם האייפון הזה התפוצץ למשל, ואחרי זה הוא פשוט הוציא אותו והחליף באייפון חדש. כלומר, לא מקולקל. אבל לך תדע מה באמת קרה שם, כי לא הייתי יחד איתו. תגידו, עד כמה אתם אוהבים לקפוץ על טרמפולינה? ומי מכם לפעמים מרגיש לבד כשאתם קופצים? קיצור, כנראה שמי שהחליט לעשות את הניסוי הזה, בטח גם רצה שיהיה לו חבר בקפיצות שלו. ולא סתם איזה שכן, הוא רצה שיחד איתו יקפוץ אותו. אז הוא בנה את הטרמפולינה הענקית הזאת, והחליט שיהיה ממש מגניב לזרוק עליה רכב מגובה של המגדל הזה. אבל לפני הקפיצה הוא גם רצה לבדוק מה יקרה לאבטיחים אם לזרוק אותם על הטרמפולינה הזאת. וכן, כמו שאתם רואים, הם מיד הפכו לשק פירות, כלומר לשק אבטיחים. אז טוב שזה לא היה הראש שלו, כי אחרת הוא גם היה הופך לשק, ולא לשק של אבטיחים. קיצור, אחרי זה הגיע התור של האוטו הזה. אני לא יודעת איך הביאו אותו על המגדל הזה. כאילו, באמת. איך? הם בטח היו צריכים להזמין גם מנוף. אבל זה לא משנה, תסתכלו על הנפילה האדירה הזאת. איזה כיף היה לאוטו הלבן הזה. תראו איך הוא קופץ. וויו! כן, רואים שהוא נשבר קצת פה ושם. והפך קצת לבלתי פעיל. אבל מהצד השני הוא הרכב הראשון בעולם שקפץ בטרמפולינה. איזה כבוד. וגם אני מזכירה שפתחתי ערוץ גיימינג. מי שלא יודע ומי שלא רשום, אתם מוזמנים. את הקישור לערוץ אני משאירה לכם גם פה וגם למטה, אז ניפגש גם שם. אני לא אוהבת לבשל, סיפרתי לכם. אבל זה לא אומר שאני לא יודעת לבשל. תכלס, אני אלופה במטבח. אבל מתכון כזה להכנת עוף בחיים לא ראיתי. קיצור, אם אתם רוצים להכין עוף מטוגן, תוך דקה אחת, הדבר היחידי שאתם צריכים זה 200,000 גפרורים. וגם כמה שעות מהחיים שלכם. כי בשביל לעשות את זה, אתם קודם כל צריכים לבנות בית כזה, בית לעוף. ואחרי זה לשים בו עוף כזה כמובן, ועדיף שהוא יהיה מטובל. וגם אל תשכחו לעטוף אותו בנייר כסף, אחרת הוא פשוט יישרף. ולא יצא לכם טעים. והשלב האחרון זה להדליק את המדורה. וכמובן לצלם את זה, אחרת מי ידע איך הכנתם אותו. ותראו מה יצא לו בסוף, איזה עוף נפלא, איזה עסיסי. רואים שהוא התבשל מכל הצדדים ונראה פשוט מושלם, בתיאבון. יש לכם מקלה בונית בבית? לא, איזה בסה. כי זה אומר שלא תוכלו לעשות ניסוי כזה. כי אם היה לכם אותו, הייתם יכולים לראות עד כמה העולם שלנו נפלא. כן דבר יותר מקסים מפיזיקה. באמת, זה הקסם האמיתי של העולם שלנו. למקלה בונית יש מטען סטטי, והוא פשוט מושך כמו מגנית מולקולות של מים. אז אתם רואים, אם אתם רוצים ללמוד קסם וכישוף, תלמדו פיזיקה. ובכלל, אם תהיו חכמים, אף אחד לא יוכל לעבוד עליכם. תחשבו על זה. ואם פתאום יצאתם לשירותים בחוץ, בחורף, ושכחתם לקחת יחד איתכם נייר טואלט, האמת שום דבר לא יעזור לכם. אבל אם תדאגו לזה מראש ותעשו פסל כזה, הפתעה כזאת של חוסר נייר טואלט לא תוכל לקרות לכם. קיצור, איך בונים פסל כזה? איך? נכון, קודם כל נוסעים איפה שיש קור כזה. כי אם תנסו לעשות את זה כאן בארץ, אפילו בחורף, הדבר היחידי שיצא לכם זה גינה עם נייר טואלט פה ושם. אז אוקיי, נסענו צפונה לאיפה שאתם רוצים. שוודיה, קנדה, ארצות הברית, בצפון כמובן. ולוס אנג'לס זה גם יהיה כישלון. אחרי זה צריכים לבנות מעמד כזה לגליל של נייר טואלט. לפתוח את הגליל כך שהנייר ייגע באדמה, ולהתחיל להרטיב אותו.
כל יום. ואחרי כמה ימים על הנייר הזה יש שכבה אבל של קרח. ואתם רואים, אפילו אם לא הוציא את המעמד הזה, הנייר לא ייפול לשום מקום. הוא פשוט ימשיך כביכול לעופף באוויר. או יותר נכון לעמוד כמו פלמינגו על הרגל שלו. אבל אני שוב פעם לא הולכת לעשות ניסוי כזה, ואתם יודעים למה? כי אחרי שנתקעתי בחול לחודש בצפון אירופה בקור מטורף, אני לא רוצה לחזור לחורף, אני לא רוצה לראות שלג, אני לא רוצה לבנות פסלים מנייר טואלט בגינה. בינתיים אני רוצה רק לשבת בבית ולא לצאת לשום מקום. ויש למישהו מושג מה יהיה אם לצרוק אייפון בסכר מנטיצ'לו? לאיפה אתם שואלים? סכר מנטיצ'לו שנמצא בקליפורניה. טוב, לא משנה, העיקר שהגובה שלו זה יותר מ-90 מטר. 90 מטר, זה המון. וליוטיובר הזה לקח קצת זמן לרדת לשם, כי אתם יודעים, לא מכניסים לשם אנשים סתם מבחוץ. ומעניין, איך הוא ניסה לשכנע את המאבטחים? סליחה, זרקתי לפה אייפון, אני יכול בבקשה לקחת אותו? שוב פעם, לא הייתי שם, וחבל, כי מה זה הייתי רוצה לראות? את זה בעצמי, אבל מה שחשוב שהאייפון שלו גם הרגיש בסדר גמור. כן, נגמרה לו הסוללה, אבל חוץ מזה הוא היה תקין. היה אפשר להדליק אותו ולהמשיך להשתמש בו. תגידו, מי מכם היה רוצה שתהיה לו בריחה מג'לי? כן, בריחה מג'לי. וזאת בטח חוויה מטורפת לקפוץ בבריכה כזאת. איך זה להרגיש שאתם נמצאים בג'לי ולא במים? וכמו שאתם מבינים, לעשות בריכה כזאת זה לא כזה מסובך. כן, שוב פעם, זה לוקח זמן, הרבה זמן. אבל מהצד השני אתם פשוט מכינים ג'לי, הרבה ג'לי. ג'לי שתופס לכם את כל הבריכה. ותכלס נראה לי שמסיבת בריכה היחידה שבאמת הייתי רוצה לבקר בה, זה מסיבת בריכה כזאת, עם ג'לי. אז אם מישהו מכם גם רוצה לעשות ניסוי כזה, תזמינו אותי. תגידו, יצא לכם פעם לרוץ בחוסר כוח כבידה? למה אני שואלת את זה? אין לי מושג, כי תכלס אני יודעת מה התשובה שלכם. כי אנשים היחידים שכן יצא להם לעשות מרוץ כזה, זה החבר'ה האלו. והם לא סתם איזה אנשים מבחוץ שפשוט תזמינו אותם לרוץ כאן. זה שני אסטרונאוטים ואלוף העולם בריצה. וכמו שאתם מבינים, לא, אף אחד מהם לא טס לחלל כדי לרוץ שם. את הניסוי הזה עשו במטוס, שפשוט היה נופל. כמובן זה היה מתוכנן, זה לא סתם איזה אסון. זה גם קשה לי לדמיין מצב שתוך כדי אסון כזה, אנשים פתאום קופצים והולכים, יאללה, בואו נעשה מרוץ. מי מאיתנו יהיה הראשון שימות? אבל יאו, באמת, איך זה לרוץ בחוסר כוח הכבידה? מה זה הייתי רוצה לנסות את זה? והסרטון הזה הוא גם צולם בקליפורניה. אני רואה שיש שם הרבה אנשים עם תחביב מוזר כזה, כאילו תחביב של להרוס אייפונים. קיצור, זה הגשר הכי גבוה בקליפורניה. הגובה שלו הוא 223 מטר, כלומר פי 2 יותר מהסכר הזה שסיפרתי עליו. ולאייפון XS התמזל ליפול גם מכאן, או יותר נכון להיות זרוק גם מכאן. והנחיתה של החמוד הזה לא הייתה כל כך עדינה. נשברה לו זכוכית פה ושם, אבל תכלס חוץ מזה הוא גם היה פעיל. ומעניין, מי צלם את היוטיובר הזה? איך הוא יורד כדי להציל את האייפון שלו? ותקשיבו, הירידה שלו הייתה גם די מסוכנת. והדבר היחידי שהיה מסוגל להרוג אייפון זאת לבה. כן, אף פעם לא חשבתם על לשפוך לבה על פלאפון? גם אני לא חשבתי. אבל תקשיבו, יצא אחלה סרטון. אבל לא, רוב הסיכויים שאני לא הולכת לצלם אתגר כזה, כי פשוט אין לי אייפון ואני לא ממש מתחברת ל-iOS. וגם אני ממש מוליצה לכם לצפות בסרטונים האלה, להירשם לערוץ שלי, להפעיל את הפעמון, וניפגש בסרטון הבא. ביי!